יש ספרות כזאת של העצמה עצמית ופרודקטיביות ויעילות שנקראת מועדון החמש בבוקר, אתם מכירים? אני אסביר לכם בקצרה. אם אתה בן אדם חילוני, רווק, או רק עם חברה נגיד, ואין לך ילדים וזה, אז אתה מתעורר בערך ב-8 בבוקר נגיד, 9, ואתה עובד בהייטקס שלך או whatever, ויש לך את המשכורת ואתה לא משקיע ב-S&P ואתה לא יודע בדיוק מה קורה ואין לך משמעות לחיים וזה. אם אתה הורה לילדים ואתה מתפקד והם צריכים להיות במסגרות, אתה קם בערך ב-6:35 כי אתה צריך להוריד אותם ב-8 במסגרות. אתה חי ממשכורת למשכורת, אתה לא עשיר, יש לך משכנתה, יש לך איזה חצי נכס, הכל טוב. בן אדם מן המניין. אם אתה קם ב-5 בבוקר, לפי הספרות הזו של מועדון ה-5 בבוקר, אתה קודם כל מתחיל את היום שלך עם ניצחון שאתה הצלחת לקום בשעה שרוב העולם לא הצליח. ויש לך זמן אקסטרה לחשוב על לעשות מדיטציה, להתאמן, להזרים את הדם, וגם להרהר על החיים שלך, ומה התוכנית החמש-שנתית שלך, ולעצב אותה מדי יום, ולהתאים אותה לנסיבות. ואם אתה תעשה את זה באופן קונסיסטנטי, אתה תיצור פער עם הזמן מהאוכלוסייה הרגילה שלא מתעוררת ב-5 בבוקר, וההצלחה שלך מובטחת. כלומר, אם אתה מתעורר ב-5 בבוקר, אתה תהיה CEO, co-founder של 4 יוניקורן, שהודבקו עכשיו בנאסדק. אוקיי? 9, עובד ממשכורת למשכורת, 6:35 מורידים את הילדים שלהם במסגרות, חצי נכס, 5 בבוקר, אתה בסי-סוויט נוסע במטוס מנהלים. אבל הנה איפה שזה ממש נהיה, fucked up. אם אתה מתעורר ב-4 בבוקר, אתה עובד זבל. מה השתבש? ב-5 ל-4. פאקינג אזרח מן השורה, אולטרה סקסספול השונה וסרטל, פיון של האלפיון, אוסף פאק 360 ליטר של דולב ב-4:30 בבוקר.